שלום לכולם, החלטתי לגעת בנושא מאוד מאוד רגיש, וזה המילה שכל מוכרי הדירות חוששים ממנו, בלעדיות. ואכן, מהי בלעדיות? כשאתם נותנים למתווך לעבוד לכם על הדירה, שימו לב, אותו מתווך לוקח את היד שלו, מכניס אותה לכיס, ומוציא סכום, כל אחד לפי איך שהוא עובד, כדי לשווק את הדירה שלכם. יש שלבים של מענה לקונים בשיחות טלפון, סינון, לפחות 90% מהשיחות טלפון לא רלוונטיות. יש תיאום עם לקוחות, לפחות 50% מהאנשים האלה לא רלוונטיים עם הצעות המחיר שהם נותנים. לאחר מכן יש את העבודה הכי מקצועית, כל המודיעין שיש לנו על הלקוח ומשא ומתן, אוקיי? יש לכם גם את הדרך השנייה בעצם, שזה לעבוד עם מתווך בהסכמה. יותר נכון עם מתווכים בהסכמה. זאת אומרת, אתם נותנים ל-30-40 מתווכים לעבוד לכם על הנכס, כשבסוף כל אחד רוצה להביא את הקונה שלו. אבל האם הם משווקים את הנכס? האם הם דואגים לאינטרסים הכלכליים שלכם? לא. למה? כי את הכסף הם מקבלים מהקונה. לסיכום, אם אתם עובדים עם מתווך בהסכמה, אתם עוד אחד. וכשאתם בוחרים מתווך שיעבוד לכם על הנכס בייצוג בלעדי, ידלג לכם לעסקה טובה בזמן קצר, אתם האחד. אז דברו איתי, יוסף קריספין, מיקי נדל"ן, כאן לשירותכם.